יום שלישי, 8 בבוקר, יחידת יעלום בפעילות שגרתית. טוב, נמצא אפיר, תוואי התקפי, עדי. אתה נכנס ראשון, פני נוח הרעב. מספר 2, תראה שאתה חד על מיתון, יש פה חשד גבוה מאוד למיתון. מספר 3, תראה שאתה מדווח לי אחורה כל דבר שקורה. אלא קדימה, מתחילים. מספר 1. כרגע אנחנו נמצאים באחת מתוך מנהרות חמאס בעוטף עזה, כמה עשרות מטרים מתחת לאדמה. המנהרה הזאת עוברת מרצועת עזה לתוך ישראל, שהמטרה שלה היא לתקוף חלק מיישובי העוטף. קבל סריקה כללית על המנהרה. זוהי המנהרה ה-18 שיחידת יהלום מגלה ומנטרלת. קילומטר וחצי שנחפרו על ידי החמאס במשך שנים. אפשר רק לדמיין מה היה קורה אם ישראל הייתה נתפסת מופתעת. מאוד רציתי להגיע ליחידה הזאת. באמת רציתי להיות ביחידה מיוחדת, ואבא שלי היה בהנדסה. אז זה כזה בא ביחד, אמרתי, אם כבר אז נלך ליהלום. יש פעילות ביום-יום, כמעט כל יום. הפלגה שלנו היא מתמחה בתחום המנהרות. באופן יום-יומי כמעט אנחנו סורקים לחפש את המנהרות, וכשהם רוצים אותם, אז חוקרים אותם. אם הם מחליטים, אז משמידים אותם. זה לא קל למצוא מנהרה. עובדים על זה קשה, וכשמוצאים זה התרגשות מטורפת. גם כי זה סיפוק, וגם כי אנחנו מבינים את המשמעות של מה זה אומר למצוא אחת כזאת. ובסוף אתה רואה את זה ממש טוב, שזה מטר מיישוב שאנשים חיים בו. יצא לך לחשוב מה היה קורה אם לא היינו עולים על המנהרות? בטח. אני חושב על זה הרבה, וגם יש דוגמאות חיות. גלעד שליט נחטף ממנהרה. הפעם הראשונה שהמנהרות הפכו לאיום ממשי על אוכלוסייה אזרחית הייתה בצוק איתן. מנהרה נוספת הושמדה אמש בגבול עם רצועת עזה, וזו לפי צה"ל המנהרה ההתקפית העמוקה ביותר שנחשפה שם. חיילי צה"ל רושמים הישגים חשובים באיתור ונטרול מנהרות הטרור. ואז גם נחשפנו ליחידת יהלום. היחידה עברה תהליכים מאוד מאוד משמעותיים בעקבות הלקחים של צוק איתן, ובעצם היחידה גדלה גם בבית הטכנולוגיה, גם הלוחמים. המסלול הותאם ללקחים של צוק איתן. אנחנו נמצאים כרגע באזור רכס רמים, ממש רמת הגולן נפרסת לפנינו. אנחנו רואים את אחד הצוותים שלי מבצע אימון, אימון שעוסק בחבלה בשטחים האלה. בשנים האחרונות הפכה היחידה לאחת היחידות המבוקשות ביותר בצהל, גם בגלל צוק איתן, ובעיקר בגלל סיבה אחת שלא משתנה. מה אתה הכי לעשות? בגדול, לפוצץ דברים. אני בזה יותר מדי חוכמת. היום אנחנו מתרגלים אימון מלא של חבלה התקפית. הוא מתחיל בתנועה מבצעית שהלוחמים פה עשו במהלך הלילה. מגיעים לנקודה ומבצעים פה עבודה יהודית שקשורה לעבודת חבלה התקפית שרק אנחנו יודעים לעשות אותה פה בסיירת. כן, מעבר למנהרות, יחידת יהלום לא זונחת את התפקיד המסורתי שלה. מה שאנחנו רואים פה בעצם זה עבודה שלנו בשדה מוקשים ברמת הגולן. אנחנו מגיעים, מפנים את המוקשים שהטמינו שם בשנות ה-70, בשנות ה-60, לטובת התיישבות. או במילים אחרות, לפוצץ דברים. 5, 4, 3, 2, 1. אבל נדמה שהמבצע שגרם ליותר ויותר מתגייסים לבקש להגיע ליחידה הזו ספציפית, הוא מגן צפוני. אנחנו שוללים מהאויבים שלנו את נשק המנהרות בשיטתיות, בנחישות. אנחנו עושים את זה גם לחמאס, גם לחיזבאללה. נשק המנהרות שחיזבאללה השקיע בו כל כך הרבה, כבר לא יהיה קיים ולא יהיה אפקטיבי. המבצע בצפון היה מאוד משמעותי עבור יחידת יהלום. היחידה גם קיבלה צל"ש של אלוף פיקוד הצפון, האלוף יואל סטריק. אנחנו ידענו על המנהרות תקופה ארוכה. צריך להגיד שהם לא היוו איום בשום שלב. אחזנו את ההתקדמות של חיזבאללה, ידענו בדיוק איפה הם נמצאים. בעצם את כל מה שלמדנו ממבצע צוק איתן ועד היום, התאמנו לצפון.
בצורה כזאת שאפילו הלוחמים לא ידעו למה הם מתאמנים במשך כמעט שנה. ובעצם ממש לפני חנוכה התפוצצנו על המנהרות לכל אורך הגזרה, ובעצם מנהרה אחרי מנהרה הסרנו את האיום. ראיתם את המנהרה האחרונה בעומקים של עשרות מטרים מתחת לגבול, בתוך שטחנו. דבר שהוא מאוד מאוד מאתגר, ודבר שצריך מאיתנו המון המון חשיבה והמון המון כוחות פיזיים ומנטליים כדי לעמוד במשימה. במגן צפוני התרה ונטרלה היחידה שש מנהרות התקפיות. היחידה אף קיבלה צלש על פעולתה זו. ואין ספק שאם לא הייתה מצליחה לנטרל את המנהרות בצפון, היינו מתמודדים עם איום אחר לגמרי. אתם רואים את המבנה של המנהרות, אנחנו עומדים בתוך מנהרה כזאת, אתם רואים את הקשתות, אתם רואים את הגובה, אתם רואים את הרוחב. קרקע שהיא קרקע מאוד מאוד שונה, זה משהו שמשפיע לתהליך. זה אתגר שלא חווינו אותו לפני. זה לא אותו סוג מנהרות שיש בדרום, ולכן היחידה הייתה צריכה להמציא את הכלים הטכנולוגיים, והפיתוח היה ככה יותר מורכב. הקרקע היא שונה, סוג המנהרות הוא שונה. האמצעים שבהם נחפרות המנהרות הם אמצעים שונים. חמאס זה דבר אחד, חזבאללה זה דבר אחר. התחושות המטורפות. התחושה המרכזית זה התחושה של האחריות שיש לך בתור מפקד במבצע כזה. שליחות והגנה על האזרחים והתושבים שחיים שם. ואין ספק שזה תחושות מאוד מאוד עוצמתיות. לוחם שלנו קודם כל צריך להיות יצירתי וחכם. מה שאנחנו לומדים ועושים פה זה לא דברים שמצופים מלוחמים רגילים. הוא צריך להיות לוחם בעל תושייה, לדעת להסתדר לבד במקומות שהם לא מקומות תמיד שהם הכי נוחים לעבודה. וכמובן אגרסיביות. פתאום מקביצים אותנו והיכולת לעבור מ-0 ל-100 היא מאוד מאוד חשובה פה. ואגרסיביות היא חלק גדול מהדבר הזה. נשקר אם אני אגיד שאין פחד בכלל. ואין חששות, כל עוד פעם היחידה יודעת לעמוד באתגרים האלה, לא משנה איזה אתגרים יהיו. נכון לעכשיו, גם בדרום וגם בצפון יש שקט מתוח מאוד. הנחת הבסיס היא שאנחנו לא באמת יודעים מה יקרה מחר. אף אחד לא יודע לומר אם כל המנהרות נוטרלו ומה יהיה האיום אחרי המנהרות. אני לא יודע להגיד לך בוודאות איך תראה המלחמה הבאה. בטוח שהיא לא תראה כמו מה שהתכוננו בצוק איתן. אני בתור צבא, בתור לובש מדים, התפקיד שלי הוא להיות מוטרד. בסדר, אני הולך לישון, מוטרד, מזה שיש פה איום שנמצא מתחת לרגליים שלי. זה אומר שגם אם כרגע לא יודעים על מנהרות כאלה ואחרות, ההנחת יסוד שלי היא שיש את המנהרות האלה ואני ממשיך לחפש אותן.